כאן יוצאות, כאן עפות, מחייכות, נוצצות, שהקשתות אותנו כאן עודפות. חברות חזקות, כאן ביחד שרות, בחיוך אתכם אנחנו עודפות. כשהמוזיקה מתגברת, אתם אמרים, דבר אותנו לא יחזור. אנחנו ווינקס ומור, נהיה כולנו יחד. אנחנו ווינקס ומור, שומרות על השטח, שומרות על חברינו, לכן כוחנו רק יגדל לנצח. אנחנו ווינקס ומור. דפני גילתה שהדרך היחידה לנצח את המחשפות היא לנעול את קובץ האגדות אחת ולתמיד. אז בנות ווינקס והפיקסיות יוצאות לאלכסנדריה במצרים כדי לחפש בספרייה את היומן של הפייה הסנדקית. אבל סלינה, אחרי פקודה של בנות טריקס, מקשה על בנות ווינקס להיכנס לספרייה. העתיקות של מצרים עומדות למחוץ את בנות ווינקס. בזמן שאנחנו נצפה בהן מכאן, ממקום בטוח ושלם. או וואו, המומיות האלה נמצאות עכשיו בכל מקום. ווינקס, אנחנו נוכל לטפל בזה. יש לך רעיונות, דפני? מוצא המומיות מתקופות עתיקות מאוד והן מוחזקות בתוך תחבושות קסומות. אז בואו נלך על התחבושות שלהן. ברק מים! עבודה טובה, לילה. מערבולת לילה! פלורה, תיזהרי שם! אקו אינסופי! אני קוראת עכשיו ליסוד של האש. ספירלת להבה! לא יכולים לסבול את האור, מה? אתם מתעסקים עם הפייה הלא נכונה. קשת של אור! לשום מקום. זה כיף, אני אקח את זה. תודה לך. כן! זה חברים שלי, זה הסוף. יופי של עבודה, בנות. יש! הכל בסדר גמור, אנחנו בטוחות עכשיו. טוב, זה באמת היה כיף גדול. תרגיעי קצת, עדיין יש לנו את סלינה. אני מקשיבה, אייסי. סלינה, ההתקפה האחרונה הזאת הייתה פתטית. תמצאי לנו משהו אחר. אני צריכה למצוא להן משהו חזק יותר. במצרים העתיקה, רק מי שפטרו את החידות של הספינקס ניצלו מפני הזעם הנורא שלה. קובץ אגדות. ספינקס מכובד, אני מאירה אותך.
אתה חופשי לזרוע פאניקה בכל רחבי המדבר. תטיל את צל הייאוש שלך על פני כל העיר אלכסנדריה. אוקיי, ווינקס, אנחנו צריכות להמשיך לחפש את היומן של הפייה הסנדקית. את מתכוונת לחפש מחט בערימת שחת? אוקיי, אתן תתחילו באזור הזה של מצרים העתיקה. אנחנו מטפלות בזה. ולמה שאתן לא תתחילו לחפש באזור של כתבי היד? כדאי מאוד שסלינה תעשה את זה כמו שצריך הפעם. כן, המומיות האלה היו עלובות. מה את אמרת, קארול? אוי, לא. בלום, מה קרה לך? משהו לא בסדר כאן. אני ממש מרגישה את זה. זה משהו שבא מבחוץ. אנחנו חייבות לעצור את זה עכשיו. תקורי כבר, פיליף, הגיע הזמן לזוז. הספינקס הזה, והוא לגמרי בחיים. מה זה ספינקס בעצם, דפני? זו מצבת זיכרון בעלת ערך רב שנבנתה בתור הסמל של ההגנה. טוב, זה בהחלט לא מגן עכשיו על אף אחד כאן. נו, קדימה, ווינקס, אנחנו צריכות לעצור את הספינקס הזה. מתקפת הארגש! פרופסור דפני! התלמידות שלי! אני קוראת ליסוד של המים! כיפה גדולה של אוקיינוס! בבקשה, בבקשה, תעזרי לנו! זה באמת יותר מדי קל! מת על זה. היי ספינקס, כל הכבוד לך, תמשיך ככה! אתן מוכנות, החיות? הגיע הזמן לעשות קצת כיף. אני מטפלת בזה. ליקוי חמה כללי. אני ממש כאן. סלינה, את חייבת לעבוד קשה יותר. את חייבת למנוע מבנות ווינקס מלמצוא את היומן הזה. אם לא תעשי את זה, אני עלול להישאר נעול בתוך קובץ האגדות הזה. אבל אשרון, אני לא יודעת איפה למצוא היומן. אני יודע. היה לי המון זמן לרגל אחרי הפייה הסנדקית במשך כל השנים האלה. אז אני אשגר אותך למקום שבו היא החביאה את היומן שלה. הוא נמצא עמוק בתוך הלב של הספרייה. בתא קטן, חבוי וסודי ביותר. מה נעשה עכשיו, ווינקס? אנחנו נצטרך להרחיק את הספינקס הזה עמוק לתוך המדבר. בואו נרחיק אותו מכל האנשים האלה כאן. ואיך אנחנו בדיוק אמורות לעשות את זה? בואו איתי. ווינקס, כולן בבת אחת. אופסי, סטלה, תתרכזי קצת. זה מצליח לנו. בואי נעלי, ספינקס. כל הכבוד, ילד. הן מזיזות את הספינקס החרק מהעיר, בנות. מהר יותר, בואו נעזור להן. מיקום חדש עכשיו. אותה הופעה. בלום, הוא ממש על הזנב שלך. תמשיכו ככה, ווינקס. מהר יותר, מוזה. הוא
הוא ממש מהיר יחסית לשריד עתיק כזה. אני יודעת, אנחנו צריכות להיזהר ממנו. אנחנו נמצאות בטווח החבטה שלו. טקנה, אל תתני לו שום... רעיונות! מוזה! היי, תודה, לילה. חשבת שכבר תצליח להיפטר ממני, אה? אבל לא הפעם! ברק לרופיל! הוא תקוע שם! אני אומרת שפשוט נשאיר אותו כאן ואז נסיים כבר. לספרייה עלולה להתמוטט ממש בכל רגע. ואז בחיים לא נשיג את היומן הזה. תמשיכו להעסיק את הספינקס, אני נכנסת לשם. בלום, חכי רגע! היומן הזה. אני חייבת למצוא אותו לפני שהמקום הזה יקרוס לגמרי. אני יכולה להרגיש בנוכחות שלו. על מה בדיוק אתה מסתכל? היי, די! די! אך זה! די! תוריד את הידיים שלך מהן! אני קוראת עכשיו ליסוד של האדמה! ריקוד של אלים! תודה, פרופסור דפני! היומה נמצא כאן איפשהו. נו כבר, נו כבר! נו, איפה אתה נמצא, יומן? הזמן שלי הולך ואוזל, אני חייבת למצוא אותו! תסתכלו! טוב, לא צריך לדאוג. דאסי, תני להם מה שיש לך. בלבול כאוטי. נכון שהפחד מדהים כל כך. אוי לא! אנשים המסכנים האלה זקוקים לעזרה שלך! אני חושבת שאני יודעת מה צריך לעשות. נו קדימה! לא צריך לדאוג, חברים! רק תישארו רגועים! קמומיל קסום! כל הכבוד, אמור! זה היה ממש מסוכן! הנוכחות של היומן חזקה כאן כל כך. כאילו ממש קורה לי. אה? היומן של הפייה הסנדקית. אה? מה? מה? מי זה שם? אה? סלינה? חיים יפים בכל יום אנשים. ואני משתדלות מאוד. בעולם הנאורים יש קסם בפנים. יש לנו כוח לחלום. כולם איתנו אז בום בום בום. לב קסום הולם כאן. בום בום בום. תראי אותך חיים כה יפים כשיש כוח לחלום. מוכנים לקון סלינה, זו באמת את? בלום, שלום. טוב כל כך לראות אותך כאן. אז מה את עושה כאן? זה מקום מסוכן. טוב, זה סיפור די ארוך. אני... זה הספינקס!
מהר יותר, סלינה, אנחנו חייבות להסתלק מכאן עכשיו! המקום הזה ממש לא בטוח. אני מכירה דרך לצאת מכאן. בואי אחריי! סלינה? איפה את? אי אפשר לעצור את הילד הרע הזה. אני מתה על זה. הוא ישן עכשיו כמו תינוק. טיפ-טיפה של אבק חלום, זה מה שעצר אותו? אתם כאילו צוחקים עליי? אוי לא! הוא שוב מתעורר! בואו נזוז, ווינקס! בנות! תטילו עכשיו כישוף התכנסות. זה רעיון ממש טוב, דפני. נוכל לעשות את זה. יש כאן אור, סוג חדש של כוח, נדלק באור, חזק יותר מפעם. נוכל לחלוק עכשיו את אש הדרקון. וואו וואו וואו, בלומיקס קורא בשמי. בלומיקס, נקבל כוחות כאן יחד. בלומיקס, נושיט היד ניקח. התכנסות בלומיקס! ההתכנסות שלנו לא מצליחה בלי בלום! איפה היא בכלל? היא עדיין נמצאת בספרייה! מה עוד נוכל לעשות עכשיו? שום דבר! לא תוכלו לעשות שום דבר נגדי, ווינקס, אלא אם כן... תפתרו את החידה שלי! מה זהו זה? התחמקות ממרדף של חתול עתיק כזה רק בעזרת תשובה לשאלה אחת שלך? זה לא קל כל כך כמו שאת חושבת, סטלה. אם נענה תשובה לא נכונה, אז... אז מה? אתן מבינות מה קורה כאן? אני לא מבינה שום דבר. תקשיבו לשאלה שלי ותקשיבו לי טוב. יש לכם 3 ניסיונות לפתור את החידה. יש המון ספרים בספרייה העבודה של אלכסנדריה. כמה אותיות יש בכל הספרים האלה שם? זה כמעט בלתי אפשרי. אולי אוכל לתכנת אלגוריתם כדי לחשב את המספר המדויק שלהן. יש 3,200,536 אותיות בכל הספרים האלה. מה? ככה נדמה לי. תשובה לא נכונה. נותרו לכן רק עוד 2 ניסיונות. צ'טה, איך בכלל חשבת על המספר הזה, אה? זה הרגיש לי נכון. אני יודעת. התשובה הנכונה היא 6,213,451 אותיות. טעות. אני לא יודעת מה קרה לי. האלגוריתם שלי בדרך כלל צודק לגמרי. נותר לכם רק עוד ניסיון אחד. רק שנייה, אני יודעת, אני יודעת! צ'טה? אולי עכשיו זה לא הזמן המתאים לעוד ניחושים כאלה. התשובה היא 10 אותיות! 10 אותיות בכל הספרים שם? או, צ'טה! לא בכל הספרים שיש שם, אבל במילים, הספרים האלה. בשתי המילים האלה יש בדיוק 10 אותיות. לא, לא ייתכן שהצלחתן. אתן פתרתן את החידה שלי. לא! מתקפת הארגש! אוי,
נשמע לי כמו חגיגה קטנה. אז מה כבר פספסתי כאן? בלום, איזה מזל שחזרת. אנחנו ניצחנו את הספינקס, בלום. והכל הודות לצ'טה שלנו, היית צריכה לראות אותה. אפשר להגיד שיש לי גישה טובה מאוד למילים. המשימה שלנו הושלמה בהצלחה, בנות. תסתכלו. בלום, איזה יופי, מצאת אותו. אנחנו במצב ממש טוב, בנות, לפחות לרגע זה. כל התרבויות העתיקות היו תלויות בבעיה פשוטה של מילים? זו ממש בדיחה. אחיות, אנחנו חייבות לחשוב עכשיו על תוכנית חדשה. השם של הפייה הסנדקית הוא אלדורה. היא עברה ברחבי העולם כולו בחיפוש אחר דרך לנעול את קובץ האגדות הזה. ומה קרה אז? לא כתוב כאן. אז הדבר הכי טוב שצריך לעשות זה ללכת בעקבות אלדורה. אנחנו נשתמש בכדורים הפורחים ונגיע לכל מקום שבו היא ביקרה. נשמע לי ממש טוב. אני חושבת שלא אוכל להמשיך עוד הרבה זמן במשחק הזה. תתאפסי על עצמך, דארסי. אנחנו ממשיכות בהצגה של הילדות הטובות עד שניקח מהן את היומן הזה. אייבי, לורי, קארול, בואו מכאן, בנות, נו קדימה. כן, טקנה, אנחנו כבר באות. לא היינו מוכנות להפסיד את המשך המסע. כיסונים סינים, דרקונים, החומה הגדולה, יחד עם פרח ענקי ומסתורים מאוד, מחכים לבנות טווינקס בפרק הבא והמרתק. בעזרתן של דפני והפיקסיות, בנות טווינקס ממשיכות במסע שלהן למצוא את אלדורה, כדי להשלים את המשימה שלהן ולנעול לנצח את קובץ האגדות.